שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לחמישי לאפריל 2016. יום עמוס במעברים כוכביים יש לפנינו היום. קודם כל הירח הוא בדגים, הוא במולות ליופיטר על הבוקר. זה זמן שבו אנחנו חייבים לזכור, לשמור על מיתון, על צניעות ועל שיקול דעת, לא לקפוץ קדימה בלי לחשוב, לא להיות אקסטרווגנדי מדי. יש מרובה לשבתאי בצהריים, בזמן שאנחנו חסרי ביטחון מהרגיל, לא כל כך מתמודדים טוב עם סמכות, אנחנו צריכים לשים לב לזה במיוחד בכל מה קשור להתנהלות שלנו מול אנשים מבוגרים או סמכותיים מאיתנו, כמובן גם בבית, אבל בעיקר בעבודה. יש משושה לפלוטו בשתיים בצהריים, זמן שבו הכוח הפנימי שלנו מדבר אלינו בקול רם יותר, אנחנו יכולים למצוא את הכוחות להתמודד עם האתגרים שלנו וזה טוב. ואז בלילה מאוחר יש צמידות לחירון, זמן שבו אנחנו יכולים בעצם להתעמת עם הכאבים שלנו וללמוד איך לרפא אותם. וזה זמן שהוא גם כואב אבל גם חיובי. תזכרו שהשמש בתלה במשולש לשבתאי, אלה ימים חשובים לעבודה ולהתקדמות בעבודה, אבל היום אנחנו מתחילים אספקט של כמה ימים של שמש במרובה לפלוטו, זה פשוט בום. בצד אחד, כל מה שקשור בנושאים של עבודה, קריירה, התקדמות, הסמכות שלנו, ההתבגרות האישית שלנו, עובר שינוי, אבל השינוי הזה יכול להיות וולקני, אנחנו צריכים לשים לב שהוא יצא בצורה חיובית, שהוא יתקבל בצורה חיובית בסביבה, אנחנו צריכים מאוד להיזהר, לא להתפוצץ בימים האלה על אנשים, החל מהיום. ונוס, כוכב האהבה, היחסים והסיפוק שלנו בחיים, עוברת היום לתלה. כשוונוס עוברת לתלה, היא רוצה דברים עכשיו, כאן, עכשיו ומיד, היא לא רוצה לחכות, סיפוקים מיידיים ממנה והלאה, אנחנו נהפוך להיות יותר כאלה, אנחנו צריכים לדעת איך לנתב את זה נכון באופן חיובי בתוך החיים שלנו. ונוס בתלה גם דורשת הרבה יותר פעולה, היא כבר לא בתוך הדגימיות הזאת, שמה לא מבינה בדיוק מה קורה סביבה, לא, עכשיו היא רוצה פעולה. כל מה שקשור בסיפוק שלנו, במערכות היחסים שלנו וגם בכסף, ונוס קשורה גם לכספים, משאבים, אנחנו נוקטים פעולה ישירה קדימה למשך החודש הקרוב, וחשוב שננצל את זה להתקדמות בכל התחומים האלה, אבל נעשה את זה חכם, לא ככה מתוך איזושהי גחמה או התפרצות תלאית. וזהו להיום, אז שנעבור את זה בשלום ובחיוביות. תודה שהקשבתם, נתראה מחר.